חברים, כאן מר שיבולת, חזרנו ללגו מיינקראפט פורטנייט, אני לא יודע כבר לקרוא לזה. בגדול, כמו שאתם רואים, עשיתי קצת דברים אוף קמרה, לפי דעתי הבניין הזה לא היה פה, מהחדר שנה שלי העברתי אותו לפה, והעליתי את הווילג' כמה רמות, אבל כאילו לא משהו שהוא יותר מדי מעניין. בפרק של היום אני בעצם חסכתי את כל מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל שאנחנו נעשה משהו מעניין איתכם. וילג'רים חדשים, אני לא רואה שיש פה מישהו, ואפגריד לווילג' אנחנו צריכים פה רף אמבר, ולקרפטינג טייבל, הרמה הבאה שלנו קוראים לזה סנד קלו וסנד של. כלומר, כנראה שאנחנו צריכים ללכת למקום שיש בו חול. אז אני מניח שאנחנו צריכים ללכת למדבר. ולכן הכנתי את הדבר הזה שבעצם נותן לנו פייר רזיסטנס, שזה אני מניח איכשהו יעזור לנו במדבר. אני יודע שיש שם המדבר. אז בואו נגיד לחברנו הטוב, אדון המבורגר, אני ההמבורגר שיבולת מנצח, שיבוא איתנו ובואו נצא למדבר. בגלל שאנחנו הולכים למדבר, אני מניח שאנחנו צריכים לא להחזיק את הטורץ' ביד שלנו. עדיף. אני לא בטוח שיש לי מספיק חצים, אבל בסדר, זה חלק מהדרך. אני מניח. מה שכן חברים, אני אשכרה מנסה לעשות let's play של הדבר הזה. אני כבר שי של אחרי השורטים שעשיתי בנושא, אז אני קצת יותר educated בנוגע למשחק. אבל כן, אני מנסה לעשות let's play style כמו כל ה-let's play מאחרים שאני עושה. לא ראיתי יותר מדי יוטיוברים שבאמת עושים let's play מלא, שבאים ועושים הכל legit. אז אני ממש אשמח אם תוכלו לשים לייק לסרטון הזה, מטרת לייקים 5,000 לייקים לפי דעתי, זה סביר. ובואו נראה מה, לאן אפשר להגיע פה. בואו נשים את ה-speed boost. You're hot, הנה, מצוין. בגלל שאנחנו hot, אנחנו פשוט שותים את הדבר הזה. ועכשיו יש לנו fire resistance סוג של לתקופה. עכשיו, לפי מה שהבנתי, אלה, הקקטוסים האלה אמורים להיות אייטם חדש שאנחנו נוכל להשיג. שזה בעייתי שאנחנו לא יכולים להשיג אותם. טוב, יש פה spicy peppers, שזה אומר שבאמת הפרוגרשן אמור להיות למדבר קודם, ורק אחר כך להגיע לקרח, שזה אומר שאנחנו במקום הנכון. אני חשבתי שאני כאילו יהיה בסדר במקום הזה, ושזה מקום כאילו שהוא לא עד כדי כך ברמה שלי. אני מניח שהם מפילים את הסנצ'לס האלה. שלום, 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 שלום. והוא מת, מצוין. כן, הם מפילים את הסנצ'לס, שזה מה שאנחנו צריכים, ויש פה לודרופ, שזה פורטנייטי לגמרי. ומה קיבלנו בלוטרופ? heavy wool, wheat ופרוט פאי. אין לי מושג מה זה כל הדברים האלה. אולי... אין לי מושג. בואו נמשיך במדבר. אני יודע שאנחנו צריכים עוד משאבים פה. זה נראה כמו האבן שרצינו לקבל, נכון? וופה. אוקיי, מה זה המשאב הזה? ג'ם קאטר. אוקיי. יש פה מערה. אוקיי. איפה המערה? איפה אני רואה מערה? כאן. אוקיי. כן, יש פה מערה. אשכרה. אוקיי. טוב, בואו ניכנס פנימה. מערה אני מניח חם לנו. חם לנו? למה חם לי בתוך מערה? אוי, יש פה הר געש, אוקיי. יכול להיות שיש פה לוט גם באותה רמה, שזה גם מעניין. פפר סידס ואובסידיאן. אובסידיאן אני מניח שזה טוב. כתוב פה שזה לרר טולס. את זה אנחנו יודעים שאנחנו צריכים, נכון? יש לנו את זה פה. וזה גם משהו שאנחנו כנראה נצטרך, ואובסידיאן גם אנחנו צריכים, ואת זה ניקח כי למה לא. אוקיי, מרגיש לי מסוכן פה קצת. אוקיי, מאוד מסוכן פה. הם יורים עליי, כאילו אשכרה דינמיט. אומייגאד, זה וולקני, מה זה הדבר הזה? רגע! אוקיי, הוא נלחם בדבר הזה. והוא הפיל לי משהו. Essence of Damage. מרגיש לי שאני ממש under level למקום הזה. אוקיי, נעשה ככה, נעשה ככה, נעשה ככה, ואז פה יש לי מגן ודינמיט, שזה כבר שני דברים שאנחנו יודעים שהם טובים. אוי! ואני מת. אני בהלם. טוב, צריך לחזור לגופה עכשיו. אוקיי, בגדול לא היה כל כך קשה לבוא ולקחת את הציוד שלנו, אבל בגלל שאמצע הלילה, זאת אומרת שאנחנו צריכים עכשיו לבוא ולקחת דברים נגד קור ולא נגד חום, כי במדבר ידוע שבאמצע הלילה מאוד קר. טוב, אני חושב שהחלק העיקרי שבאמת הייתי צריך, האובסידן וכל אלה, זה לפי דעתי קפיצה מעל הפופי קצת, אבל אני כן זוכר שאנחנו היינו צריכים זאבים, נכון? זאבים וסנד קרולרס כאלה. מצאתי למה. אוקיי. היי, למה? אוקיי, כזה, אוקיי. לונג סורד זה הלונג סורד שלי, זה כאילו... אוקיי, בואו נראה מה יש לי פה. Upgrade Building, האם יש לי? כן, אני צריך רק Marble Slabs, יש לי 30 כאלה. אני יכול מאוד בקלות לבוא ולעשות Upgrade עכשיו. בואו נחלק את זה רק למקומות הנכונים. Upgrade Village, מפה לפה. Upgrade, מדהים. זהו, איזה יופי, אחלה. עכשיו, Workbench, אני גם יכול לעשות Bench Upgrade עם Knotwood ו-Marble Slab. האם יש לי מספיק Knotwood? לפי דעתי... כן, אז יש לי... אני צריך 15, כמה יש לי? רגע, אני טועה? אני חושב שיש לי בדיוק מספיק נוטווד, כן. 12, כן, יש לי מספיק. למה אני שמתם אותם? אוקיי, עכשיו יש לנו את כל המשאבים שאנחנו צריכים, ומה שאנחנו עושים זה אנחנו עושים בנץ' אפגרייד, ואנחנו פשוט לוחצים פה אפגרייד, ועשינו אפגרייד לעוד לבל של... אנחנו נעשה
אפגריד לעוד לבל של הקרפטינג טייבל, ועכשיו יש לנו פיקקס שהוא רר. אוי, אוקיי, ואנחנו יכולים בעצם ליצור את הרר פיקקס הזה עם 3 פלקס ווד אסנצ'רו, אוקיי, מצוין. וריקורב בואו, אין לי מספיק בשביל הריקורב בואו, אבל כן יש לי מספיק בשביל הקול הד צ'ארם. אז בואו נעשה את הקול הד צ'ארם, כי זה כן יעזור לי, נראה לי איכשהו יש לי תחושה שזה יעזור. ובואו ניתן לחבר שלנו את הפיקקס הזה, קאט אמבר. אוקיי, אז שנייה, קאט אמבר זה בעצם, אנחנו עושים את זה עם הג'ם קאטר, שצריך בשביל זה מלא רף אמבר, אמבר וגם סנצ'ו. האם יש לנו רף אמבר בכלל? אבל יש לנו עוד הלף צ'ארם גבדול יותר. מה זה כל הדברים האלה שנוספים לנו? אוקיי, וול, קאט אמבר, פרד, אוקיי. גם כזה אנחנו יכולים בגדול לעשות, אז בואו נעשה גם כזה וכזה. כי מה אכפת לנו? זה עוד לב. בואו נזרוק את זה פה בצד, שאף אחד לא יראה. הייתי ברייט בומבר. היי ברייט בומבר, את רוצה להצטרף לווילד שלי? כן. אוקיי, יש לנו ברייט בומבר בתור קומפניאן. מה שקרה? אחלה, מגניב. בואו נעשה גיחה קטנה למדבר. ננסה להשיג חזרה עוד ציוד משם, ואז נעשה שוב פעם את הדבר הזה. נראה אם הפיקקס החדש שלנו יודע לשבור קקטוסים או משהו נגיד. יש לי תחושה שבשביל הקקטוסים אני אצטרך את האקס הירוק. אני חושב שהתחושה שלי נכונה. עכשיו את האקס הירוק, מאיפה אני משיג את זה? אני משיג את זה מהאובסידיאן? אני לא יודע. בואו למערה. היה פה מערה. אוקיי, פה הכניסה עכשיו. למה? נכון? פה הכניסה. אוקיי, ועכשיו גם אני לא סובל במערה, אין לי את ה... יורדו הוט הזה. שזה תמיד טוב. בואו נבנה עכשיו איזה פאונדיישן יותר יפה. אוקיי. וכן, זה חוצב את האובסידיאן הזה. אין לי מושג מה הוא עושה, אבל זה חוצב אותו. זה נראה לי מעניין. אוקיי. יש לי תחושה שיש פה שתי סוגים של אבנים. האם אני צודק? אני חושב שכן. שזה, והאחד מעליי זה לא אותו אחד. אם אני אלך לפה ולפה, זה גם לא מרגיש לי שזה. לא מרגיש שזה אותו אבן. אוי, זה מרגיש חזק מדי. קופר, אוקיי. מה זה? אוקיי. אז ככה משיגים את הקורז האלה. בלאסט קורז. אוי, זה כל כך לא בטוח מה שאני עושה פה. אוקיי, בלאקס, בלאסט קור, מרבל. אוקיי, מיציתי את המערה הזאת, אין לי כוח עליה יותר, ביי. אני לא נהנה. אני ממש לא נהנה פה. יש מבנים מתחת לאדמה במערות? טוב, אז זה אחלה זמן להפסיק. בגדול, שדרגנו את הבסיס פעמיים. אני אצטרך לקחת את הדברים שהיא חזרה, כמעט איתי, אבל זהו זה לפעם, כמו תמיד. אני הייתי משהו בו תמיד, אתם ועד הפעם הבאה. יאללה, ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג, ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, והשגתי את הבטל רויאל כבר, והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייט לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.